המגרש. שחקנים של מכבי תל אביב ובני סכנין. אז הקרוז מפציר באנשים למחוא כפיים, כמו נגד ביתר ירושלים, עם סוני וקוג'ו מקדימה, במטרה להפתיע גם את הצהובים לבנים, כחולים אם תרצו. ונגד מכבי תל אביב, שלל שינויים, הרכב מאוד מאוד התקפי של לזטיץ'. ישרוק, יצאנו לדרך, מחזור עשירי בליגת ווינר. בני סכנין מארחת בית סטדיון בעכו את מכבי תל אביב. מכבי תל אביב בחולצות הצהובות, התקוף לשער מצד שמאל, בני סכנין. תחת שם של עומר אונגה. כדור ארוך לעברו של דוידה. מוריד לעצמו עם הראש, מקדמה חזקה, אבל הוא מצליח גם להגיע עם הכדור. עדיין דוידה, דור טורצ'מן באמצע, זה מגיע לטורצ'מן, משתלט עכשיו עם החזה. כדור קצת בורח לו, אבל ראינו את המהירות של אושר דוידה בריצה האחרונה. וגם השחקן שרץ איתו לא פרייר במהירות, אבל מכבי תל אביב עושה בסדר שמשחקת הרבה על דוידה, כי גולני הוא שחקן התקפה. עונה שעברה קיצוני בכפר סבא, קיצוני ימני עם רגל שמאל. ביתה עכשיו מחוץ לרחבה, והכדור הזה נעצר על ידי אבוניב, ויוצא לקרן, קרן ראשונה לזכותה של קרן שנייה למכבי תל אביב, הפעם זה מצד שמאל. שוב הולכים על המסירה הקצרה, פטאצ'י. קניקובסקי. אל סגיב יחזקאל, יכול לבעוט מכאן, סגיב יחזקאל בועט. אנחנו רואים, יש כאן נגיעה של אבוניב. סוני. צד ימין עכשיו נפתח, סוני נותן את זה גם בזמן. לעובדיה דרוויש, בחזרה מקבל סוני, בתוך הרחבה, קוג'ו לידו, סוני בועט ברגל שמאל, ביתה טובה, הישר למרכז, הישר לידיים של משפטי. כן, אבל סוני בפעולות טובות, נכנס למשחק טוב, וכל כדור ארוך של סכנין הוא איכשהו מצליח להשתלט עליו, ולהוציא את סכנין להתקפה. הוא מוציא את דרוויש ימינה, מקבל בחזרה, אבל בועט למרכז השער. אנחנו יכולים לראות שסכנין פתאום מקבלת ביטחון וממש עומדת גבוה. בתחילת המשחק ראינו את החוזרים ממש לקו מחצית המגרש. עכשיו תראה, כל שחקן צהוב יש לידו שחקן אדום, ולמשפטי לא נותר אלא לנסות כדור ארוך. הנה הוא מנסה בכל זאת להניע כדור. כרגע במקביל אלינו ספורט 3, מכבי פתח תקווה ביתרון 2-0 על מכבי נתניה. פטאצ'י אל דוידה. יש כאן קצב בדקות האחרונות למשחק, מכבי תל אביב הולכת הרבה יותר מהר קדימה, דוידה מחפש למי למסור, נותן את זה קרוב לפטאצ'י. שוב פטאצ'י, עדיין פטאצ'י, וזה פוגע בקורה. עוד הזדמנות, פטאצ'י כרגע נע בחופשיות על המגרש. פטאצ'י עוקף שם את השומר שלו, שומר על הכדור. ביתה חלשה, אבל מאוד מאוד מדויקת לפינה הקרובה. כן, זה, אתה יודע, הטעיה שלו צפויה, שהוא הולך למרכז עם רגל שמאל הדומיננטית שלו, ובכל זאת הוא מצליח לייצר לעצמו את הביתה הזאת. סוטריו קיבל כאן צהוב על תלונות לשופט. אנחנו חוזרים למשחק. הכדור הזה עולה עכשיו לתוך הרחבה. יחזקאל משתלט בסופו של דבר. ון אובריים. אל דוד, הכדור טוב שלו. פטאצ'י עושה את התנועה. צד ימין, זה הצד המסוכן בינתיים הערב במכבי תל אביב. שוב פטאצ'י. פטאצ'י עכשיו עם ביתה שהולכת פנימה, 1-0 למכבי תל אביב. הוא סיכן כל המשחק. ולכן גם מגיע לו ליהנות מהשלל. 22 דקות על שם פטאצ'י, 1-0 גם כן. על שם פטאצ'י, ונאמר על זה לבריאות. כן, אז השינוי המהותי של לזטיץ' שעשה היום במערך זה לתת לפטאצ'י את המפתחות. רואים אותו מכניס את הכדור, סגיב יחזקאל זורק את הרגל ולמעשה מטעה את אבוניל שמאחר בתגובה שלו, ואלה הביתות הכי טובות, שזה לתוך הבלגן, ואם לא פוגע באף אחד, בכל זאת הן נכנסות בפינה הרחוקה. וכך פטאצ'י עשה, השחקן המצטיין של מכבי תל אביב עד לרגע. כאן סוני נופל מה... קטנה של רב שלמה. קווין סוני, הקמרוני בן ה-26, בעונה שעברה היה בהפועל ירושלים, ושם שער אחד בשבעה משחקים. תורג'מן, אל פטאצ'י. דוד, נותן את זה עכשיו קדימה. תורג'מן, 2-0, חד חלק מוחץ.
למכבי תל אביב. קשה באירופה, קל פה באקו. זאת מכבי תל אביב של אזטיץ' רוצה לראות, דומיננטית, מזיזת הכדור, לוחצת עם איבוד כדור, ואיזה יופי של מהלך, אלה השערים הכי יפים הקבוצתיים. לחץ עם איבוד כדור, אבו עביד פה מסתבך, טורג'מן מתחיל, פטאצ'י מעביר ימינה לדוד, התנועה נהדרת של קניקובסקי לקו, שבלי לראות מעביר את הרוחב, וטורג'מן בתנועה, אנחנו רואים אותו מתחיל את המהלך הזה, עושה תנועה לתוך הרחבה, ומגיע לפינה הקצרה, כמו חלוץ גדול, עם הפס, עם שמאל לפינה הקצרה. מרגע החטיפה של אדו, היו כאן... הגיע כשוער שני ממכבי חיפה, להיות שוער שני פה, ופילס את דרכו להרכב. מנובר עם שולח רגל ארוכה, אבל זה אצל קוג'ו. בצד שמאל, גולני מצטרף, סוני באמצע, קוג'ו בועט, והנה משפט יוצר. זינוק ראשון הערב של משפטי, התקפה עדיין של סכנין, כדור הולך לידיים של משפטי, מה שנקרא, עוד זה מדבר וזה בא. המחצית הראשונה מסתיימת לה, 2-0 למכבי תל אביב על בני סכנין, 35 דקות מצוינות של מכבי תל אביב, 10 דקות טובות של בני סכנין. אתם מוזמנים להיכנס לאפליקציית ספורט אחת ולבחור. מחצית שנייה יוצאת לדרך, מחזור עשירי בליגת ווינר, מכבי תל אביב ביתרון 2-0 על בני סכנין, שמארחת כאן ללא קהל לצערנו בשביל התרות פיקוד העורף. בינתיים טעות עכשיו, זה מגיע לדור טורג'מן, יכול לעשות כאן אולי את השלישי, יש כאן מספיק שחקנים של סכנינים מאחור. טורג'מן עם העקב, אל דוידה, דוידה עכשיו, הישר לידיים של בן חמו. רענן ברנובסקי, מה היה במחצית של מכבי תל אביב? האם גם לזיטיץ' צעק? לא, היה הרבה יותר רגוע. במכבי תל אביב עשו בעיקר התאמות כאלה ואחרות. ביקשו מהשחקנים של החלק הקדמי להמשיך ללחוץ את החלק ההגנתי של סכנין. אני אשאיר את זה לך רגע, שרון. בוא נשאיר את זה עכשיו לדוידה. יש שם את אדו חופשי בצד שמאל. כדור טוב לאמצע. אדו עכשיו באחד על אחד. אדו מחכה, אדו מטה, אדו כובש 3-0 למכבי תל אביב. תקשיבו לקהל. שווה כל מחיאת כפיים וכל מי שעומד פה על הרגליים, כי זה חתיכת גול, 3-0 למכבי תל אביב. איזה יופי, דראפיץ' לא מאמין. באמת איזה יופי, איזה מהלך קבוצתי, אמרנו גם בשער השני, זה המהלכים הכי יפים. פטאצ'י מוביל את המתפרצת הזאת, מוציא בדיוק בטיימינג הנכון את דוידה. נראה את המהלך הזה, פטאצ'י פה מוציא את דוידה, שמרים את הראש תוך כדי ריצה ורואה את כל האגף השני ריק. הוא מעביר את הרוחב וטורג'מן בבישול גדול בנגיעה מוצא את אדו, וגם אדו בקור רוח זורק את אבוניל. רואים פה את הנגיעה המסובבת הזאת של טורג'מן, ואדו כאן כאילו בועט, זורק את אבוניל ומסיים בקור רוח. יופי של שער, ומכבי תל אביב בפתיחת מחצית נהדר. נעלמו כלא היו. תדסה שולח את זה, יש שם טענות נגיעת יד. אין שריקה של יגאל פריד, כדור ארוך עכשיו לעברו של טורג'מן. רביד מתחיל את ההתקפה. בוניל, סליחה, כמובן. קוג'ו, בואה את הכדור שלו נעדף, זה מגיע שמאלה. בלאי, הביתה הזו הולכת למסגרת, משפטי מזהה את זה בזמן. שולח את הכדור. פטאצ'י. עובר אחד. אל סגי וחסקל עכשיו, אדו מצד שמאל, מקבל את הכדור, דוידה עושה את התנועה לתוך הרחבה, הנה הסיבוב, טורג'מן, לביתה! קוג'ו, מול שניים, מצליח להעביר את זה לאומיונגה, אומיונגה עכשיו למרכז, הנה ההזדמנות, ותדסה שולח את זה למעלה, הזדמנות הטובה ביותר הערב של בני סכנין. והנה מקבל צהוב שני, ולזטיץ' מורחק בכרטיס אדום שגם מקבל את מחיאות הכפיים. לזטיץ' לא אהב את העובדה שהוא לא שרק את העבירה על פטאצ'י בכלל, הם מתוסכלים שם במכבי תל אביב, גם אותה עבירה של סוני כועס. מכבי תל אביב טיפה צריכה להירגע, המשחק הזה פה אצלה בידיים, שלא יהיו שחקנים יקבלו אדום להמשך העונה, ויגאל פריד עכשיו גם מבקש מהספסל לשבת. אז זה תתיישב, שורה ראשונה.
אגב, היה פה סדרן שביקש ממנו כרטיס, לראות שזה גם הכיסא שלו. איזה שני צהובים מהירים, אה? ממש, כן, טוב. האמת שהוא גם היה יכול לקבל צהוב שלישי, כי המחיאות כפיים באו כבר אחרי הצהוב השני. לא שמענו מה נאמר, אבל נגיד שיגאל פריד לא אהב את זה. והנה עכשיו איבוד כדור של אבו ניל, טורג'מן חוטף. הנה התשובה של מכבי תל אביב. 4-0. ון אוברהיים. וכל מכבי תל אביב חוגגת. ולזיטיץ' עדיין עצבני. רביעייה של הצהובים. עוד בישול לטורג'מן, שער ושני בישולים. בנוברים גם הוא לראשונה עונה על לוח התוצאות ככובש. אבו ניל כל מתחילת המשחק משחק באש ומתחכם. אז בסוף הוא גם מאבד את הכדור וטורג'מן עושה לו מין מלכודת כזאת ומזהה לאן המסירה הולכת. אנחנו רואים פה את אבוניל מוציא את הכדור, מקבל בחזרה מבן חמו, טורג'מן מתוחכם, מזהה את זה, וגם הבישול נהדר לבנוברים, ומגיע לו לכבוש במשחק איכותית, כדי לתרגם את כל ההתקפות האלה לאיזשהו מצב מסוכן. פרץ. עוד חטיפת כדור, קוג'ו הולך, עובר אחד, קוג'ו בועט, והכדור שלו הולך החוצה. אם קוג'ו יסיים את המשחק הזה בלי שער, זה יהיה... שלמה! זהבי מוריד את זה עכשיו לסיסוקו, ונוברם שולח ימינה לפטאצ'י. עוד ועוד שחקנים עכשיו שמכבי תל אביב מצטרפים. אבל מכבי הולכת אחורה. זהבי, רואה שם את פרץ עושה את התנועה, גם סיסוקו, הולך את זה לפטאצ'י, פטאצ'י יכול לבעוט מפה, פטאצ'י בועט, והבעיטה שלו נעדפת לחוץ. טוב, מה, ניתן מבחינתנו פטאצ'י השחקן המצטיין, לא? כן, פטאצ'י, דור טורג'מן עם שער ושני בישולים, אבל אני חושב שפטאצ'י גם הפקיע את השער המשמעותי, גם היה מעורב בכל המהלכים המסוכנים. היי, מרון. ואם צריך לבחור אחד, אז בעיניי זהו. טעות עכשיו מאחור, הנה הזדמנות עכשיו של חליחל. חליחל בתוך הרחבה, שומר היטב על הכדור! לא מספיק טוב, והנה השריקה. 4-4. אחרי 4 הפסדים רצופים, מכבי תל אביב כובשת רביעייה, מביסה. את בני סכנין, וחוזרת.